הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים שיעור השקפה עמודים למד א' עד למד ג' בפרשת אחרי מות. המאמר הזה מדבר על הנשמות מטרם שהן יורדות לעולם ואחרי שהן יורדות לעולם. מה היחס בין הנשמה שנמצאת בעולם העליון הנצחי, לבין שיורדת לעולם הזה. פתח רבי יוסי ואמר, יונתי בחגבי הסלע בסדר המדרגה. מי יונתי? יונה, מצד של נקבה, כנסת ישראל, שהיא המלכות. מדוע היא משולה ליונה? יונה אינה עוזבת את בן זוגה לעולם. יש נאמנות בין יונים. כך כנסת ישראל אינה עוזבת את הקדוש ברוך הוא לעולם. אז זה יונה, מה זה בחגבי הסלע? בסתר המדרגה. אז יש תלמידי חכמים, אבל יש שני סוגי תלמידי חכמים. יש תלמידי חכמים שנשמתם מצד השמאל, ויש נשמתם מצד הימין, ובשניהם הם צריכים זהירות. אלה שמצד השמאל יש להם אויבים שרוצים לפגוע בהם, ולכן הם צריכים להסתיר עצמם בחגבי הסלע. והם נמצאים שלא במלוכה בעולם הזה. ויש שנמצאים בסתר המדרגה, שהם תלמידי חכמים הצנועים, שגם הם צריכים הסתרה, הם באים מהימין, מקו הימין. הם לא סובלים מאויביהם, אבל הם מסתירים את חוכמתם בסתר המדרגה. והשכינה אינה שרה מהם לעולם. והקדוש ברוך הוא תובע מכנסת ישראל בשבילם. מה הוא אומר לה? הוא אומר לה, הראיני את מראך, השמיני את קולך, כי קולך ערב. אז איזה קול הוא רוצה לשמוע הקדוש ברוך הוא? את קול של אלו העוסקים בתורה שמקיים תלמידי חכמים. מתי לימוד התורה הוא המשובח ביותר? אומר באות צדיק ג', כל אלו העוסקים בתורה בלילה, נחקק את צורתם למעלה לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא משתעשע בהם, כל היום הוא מסתכל בהם. מי זה הקדוש ברוך הוא? תפיסה האמונית של האדם, מצד האדם. והבחינה הזאת היא של התפיסה האלוקית. היא לא תמיד נמצאת במודעות אצל האדם. אבל מי שעוסק בתורה בלילה, אז יכול להיות קשור לאמונה הזאת שמרפאה ומצליחה בכל. והיא שומרת על האדם. והאדם צריך לשאוף אליה. ואומר כי קולך ערב ומרך נווה. של מי? הצורה של אותם צדיקים שלומדים שעוסקים בתורה בלילה, שנחקק את צורתם לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא משתעשע בהם כל היום. הוא מסתכל בהם, דהיינו עושה זיווג איתם, זה נקרא הסתכלות. ואומר רבי יוסי שבח גדול לרבי שמעון ואומר שהקדוש ברוך הוא חקק צורת רבי שמעון למעלה, וקולו עולה למעלה למעלה ומתעתר בכתר הקדוש, עד שהקדוש ברוך הוא מתעתר בו. בכל העולמות הוא משבח אותו. עליו כתוב, והוא אומר לי, עבדי אתה ישראל, אשר בך אתפר. כך מראה לנו עד כה הכתוב, רבי יוסי,
שהשכינה הקדושה היא צריכה להראות את צדיקיה לומדים תורה. הן אלה שסובלים והן אלה שבורחים מאויביהם והן אלה שמסתתרים מפני צניעותם. איפה צריך להראות אותם? כאשר באים לזיווג עם הקדוש ברוך הוא, כמו רבי שמעון. רבי חייא אומר, מביא את הפסוק מקהלת, מה שהיה כבר הוא, דיינו, מטרם שהיה העולם הזה, כבר היו עולמות אחרים, למעלה, אותו דבר. רק שכתוב, בורא עולמות ומחריבם. של למה מחריב אותם? אלא נותן אפשרות שאותו כלל שכבר קיים, מחריב אותו, הכוונה היא נותן פרטים, עושה אותו מכלל לפרטים. ואז יש עניין לעבוד דרך הפרטים. אז זה כבר היה. כל מה שאתה עושה. אז אתה מגלה שוב את הכלל שכבר היה. לכן כל מה שנמצא בעולם הזה היה כבר לפניו. אבל לא בחומר, אלא בצורה, כמו שכותב בעוד צדי ה'. אלו מנהיגי העולם הנמצאים בכל דור ודור, מטרם שבאו לעולם, היו נמצאים לפני הקדוש ברוך הוא בצורותיהם, ואפילו כל נשמות בני אדם. עד שלא תבואנו לעולם, כולן חקוקות לפניו ברקיע באותה הצורה. באותה צורה ממש בעולם הזה, לא מצד החומר. אותה צורה, שעל בן אדם שלב, אז צריך שלבה למעלה, בן אדם כועס, הוא כועס גם למעלה. רק הכעס למעלה הוא משולב. כי אומר, בעל הסולם, שבטרם בריאת הנשמות, באותם למעלה, בעולם העליון, לפני שהם באים לעולם הזה, הם נמצאים בבחינת הנצחיות של למעלה מהזמן. וכשהם באים לעולם הזה, הם באים למקום של זמן, של קודם ונמשך. נמצא שבעולם הזה, המעשים שהאנשים עושים, הצורה שהם מגלים, היא בזה אחר זה, ולא בבת אחת. אז מה שהיה שם בנצחיות, בבת אחת דיינו, בלי סיבה ותוצאה, לא בלי סיבה ותוצאה, בלי קודם ונמשך, שהם לא בזה אחר זה, פה בעולם הזה, אותם דברים הם בזה אחר זה, וזה ההבדל. אז מעשים הרעים נמצאים, אבל זה כמו שאני אומר, שבן אדם מתכופף כדי לקפוץ, זה שהוא מתכופף נמצא למעלה. אבל פה זה נראה כהתכופפות לבדה. שם זה מתכופף וקופץ ביחד. אז צריך לראות את ההבדל. כי פה בעולם הזה אפשר לראות איסורים, ושם הם לא היו איסורים. אז אם אדם רוצה להתחבר לדבר השלם, הוא צריך להתחבר לעולמות עליונים. כמו שהיה מטרם שבא לעולם הזה. אז בשביל מה נתנו לי את העולם הזה? כדי לתפוס את העולם הנצחי דרך הפרטים, שבעולם הזה הם באים בפרטים. כשהם באים בפרטים, אז יש פרטים גם לא טובים. יש פרטים שנראים גם כטובים. אז גם הרשע, כשהוא בא לעולם, אומר, יש הפרש בין נשמה של רשע לנשמה של צדיק. יש נשמה של רשע שבא להראות את הפרטים, ויש נשמה של צדיק שבא מצד הכלל, כל אחד מהנשמות. למשל, זאת העתידה, נשמה שעתידה להיות בצדיק. היא נמצאת שם כבר למעלה במלוא קדושתה, כי היא מבטאת את הכלל למעלה. ולכן היא לא רוצה לבוא לעולם הזה. כי היא שונה מהעולם הזה, כי היא עובדת, פועלת לפי הכללים ולא לפי הפרטים. לעומת זאת, אלו שנמצאים למעלה בצורה של רשעים, דיינו בצורה של פרטים, יורדים, מבקשים לרדת למטה, כי רק פה הם יכולים לבוא לידי ביטוי. בואו ניקח דוגמה. איזה דוגמה? דוגמה של נדב ואביהו. הם באו לעולם הזה, נכון? כן, אבל הם היו צדיקים שם למעלה. אומר, חוץ ממשה ואהרון, לא היו כמוהם בכל ישראל.
שהם מקרים אצילי בני ישראל. אז למה הרג אותם? למה לא עמדה להם זכות אבות לפחות? של אהרון, ואולי אפילו של עמרם, אולי של משה, שהיה דודם. הוא משיב. שבאמת נשמר כבודם ונשרף. רק גופם בפנימיותו ונשמתם לא נאבדה. וכבר היה כתוב שכך יהיה, כי הם היו פרטים והיה צריך לתקן אותם בבחינת מצורפים נדב ואביהו בקו אמצעי, והם היו כמו בית קווים, ופנחס בא לתקן אותם. ואם תאמר, אומר הזוהר הקדוש, שפנחס הרי נולד לפני שהם חטאו, אז אפשר להגיד אל מוקדם ומאוחר בתורה, אבל הוא אומר, מה שהיה הוא שיהיה. זאת אומרת, שלמעלה זה כבר היה כתוב שכך יהיה. שהוא נשמע כללית והם פרטים. אבל מה, הוא היה חייב לעשות את הפעולה הזאת של דקירת זברי בצלו וכוזבי בצור לקנה להשם? התשובה היא שאם הוא נשמע של כלל, הוא צריך לבטא בדיוק את הפרטים. אז אם הוא צדיק, אז עושה את הפעולה שמבטאת בדיוק את התיקון של הפרטים. שבשבילם הוא בא לעולם, ופנחס בא לעולם צדיק, אז הוא בא כאחד שצריך לבטא את הכלל של אותם פרטים. יכול להיות שיעשה את זה בכמה גלגולים. יכול להיות שהוא לא יעשה בגלגול אחד, אבל זה התפקיד שלו בעולם. ולכן צריכים להאמין שלכל אחד יש תפקיד, דיינו צורה מסוימת שהוא בא לבטא בעולם, עכשיו הוא צריך לחפש אותה ולהתחיל לפעול על פי אותה צורה. צריכים לחפש אותה. איך נמצא אותה? אם נעשה איזשהו מחקר ונראה מהי הנקודה החוזרת אצל האדם פעם אחר פעם, שידע כנראה שזה התיקון שהוא צריך לעשות בעולם. לפעמים תיקון של פרט שצריך להצטרף לכלל, לפעמים תיקון של כלל שצריך להשפיע על הפרטים. עד כאן היום, תודה רבה.